מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, מסיבות שונות. ולכן הוא אף פעם לא עובר את האמת, תמיד עובר את האמת עם אינטרס. מבינה? הלאה, וכאשר האדם מחפש את האמת... תוך כדי זה שהוא רוצה יותר, שהאמת תהיה כך או אחרת, על ידי זה האדם מקבל אמת של שקר, ולא מקבל את האמת האמיתית. אפק, כשבן אדם מחפש את האמת, ותוך כדי שהוא מחפש את האמת, הוא יותר רוצה שהאמת תהיה כך מאשר אחרת, אז אומרים לו, טוב, אז בסדר, זאת האמת. אם אומרים לו, אתה מחפש את האמת בדרך שקרית, אז נביא לך גם אמת שקרית. אם אתה מחפש את האמת, אבל אתה מאוד מעדיף שהאופציה אחת תהיה יותר, לגלות משהו מסוים, נגיד בן אדם רב, בא לבדוק אם התורה נכונה או לא, ב-99% הוא מעדיף לגלות שהיא נכונה. כי מה, לא נעים, אני אגלה שאני טיפש, והאבא שלי טיפש, וכולם טיפשים, לא נעים. אז הוא מעדיף לגלות שזה נכון, אז הוא אומר, רגע, אתה מחפש את האמת בדרך של שקר, או, בסדר, בוא נגלה לך, האמת שקרית. אז צריך לחוז לשאלה 50-50 כל הזמן. נכון, בפועל. בפועל, כאשר האדם מברר את האמת, על האדם מברר את האמת מתוך ליבו. בתוך ליבו. מתוך ליבו, ולראות שאכן באמת ליבו נקי. ושאכן באמת הוא רוצה לדעת מהי האמת, ושלא משנה לו כלל, אפילו לא כחוט השערה, שאדם, שהאמת תהיה כך או אחר. כי אפילו כאשר האדם מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, אפילו כחוט השערה, דבר הזה משבש לאדם את המחשבה שלו, וממילא יוצא השפך. תסבירי. שבעצם צריך להיות עם לב נקי, בוא נגיד, לפי מה שאתה אומר פה. ל-50-50. כן, ושהוא באמת רוצה לדעת מהי האמת, ושלא משנה לו בכלל, אפילו לא כחוט השערה, שהאמת יהיה כך או אחרת. באינטרס בכלל. אפילו לא כחוט השערה, אפילו לא כחוט השערה. כי אם אתה טיפה מעדיף... נכון, כי אם אתה אפילו טיפה מעדיף שיהיה... אפילו לא 49.9 מול 50... 50-50, אקזקטו.